טוב, אנחנו נלמד היום את היום יום של י"ג תמוז. רבי כותב כמה דברים. א', דבר ראשון, שלא אומרים תחנון, כמו שדיברנו אתמול, בי"ב י"ג תמוז לא אומרים תחנון. ב', רבי כותב שי"ג תמוז זה היום שבו יצא כבוד קדושת אדמו"ר שליט"א, זאת אומרת הרבי הקודם, לחירות מהמסר שהוכן. מתי המסר הזה התחיל? התחיל בשעה רבע לשעה השלישית או ליום רביעי 15 בסיוון, 15 בסיוון בשנת תרפ"ז, והתעכב בגלות בעיר קסטרמה, אחרי שאמרנו ששלחנו מג' תמוז, שלחנו אותו לקסטרמה, עד שעה, חצי שעה אחרי חצות של היום הרביעי 13 בתמוז תרפ"ז. זה דבר שני, כמה זמן האדמו"ר הקודם היה בבית סוהר. דבר שלישי, הרבי הקודם כתב מכתב קדושת אדמו"ר לחג הגאולה: הנני שולח, בנוסף למכתב הוא כותב, אני שולח גם מאמר חסידות, מאמר נקרא "והאר עינינו בתורתך ודבק לבנו במצוותיך", זה השתתפותי עם ידידינו אנש, אנשי שלומנו שיחיו בכל מקום מושביהם בהצלחה, להיות איתכם ועמכם בהתוודיות אתכם, כשכולם ילמדו את אותו מאמר חסידות, אז הרבי יהיה איתם, הדברי תורה שלה בדברי חיזוק בדרכי החסידות, בקביעות שמירת זמני לימוד דח, דברי אלוקים חיים, דברי חסידות, ולהתעורר בקיום ענייני הלימוד. והרבי מסיים: אלוקינו ואלוקי אבותינו יברך את כללות אנש, הם ביתם זרם וזרע זרם בתוך כלל אחינו בני ישראל, השם עליהם יחיו, בכל מילה דמיטב, מנפש ועד בשר. זאת אומרת, הרבי מבקש, גם בי"ב י"ג תמוז יעשו התוודויות, ושהתוודויות מועילות בנושא לימוד החסידות. בהלכה, אז אנחנו יודעים שאנחנו באמצע מנהגים של תפילה. יודעים שיש כאלה שנוהגים ש... בסוף התפילה, בנוסף לברכו שמופיע בתפילה עצמה, יש כאלה שנוהגים שבסוף התפילה גם כן אומרים ברכו לאלה שאיחרו. אז בכלל, אמירת ברכו המקורית, כשחז"ל תקנו, הם תקנו את זה לפני ברכות קריאת שמע, בשחרית ובערבית. וברכו את השם המבורך זה שאנחנו קוראים לקהל שיעשו, יגידו את ברכות קריאת שמע. אחרי הברכו השני, זה בגלל שאחרי התפילה, הברכו זה לאנשים שאיחרו בתפילה, ואנחנו יודעים שברכו יש לה עניין מיוחד, אז תקנו שיכולים להגיד, אלה שאומרים קדיש, יכולים להגיד גם כן ברכו, ואז אותם שאיחרו לא פספסו את הברכו. אז בזה יש כמה מנהגים, יש כאלה שנהגו את זה קבוע, אבל המנהג של חב"ד הוא, ויש עוד פוסקים כאלה שפוסקים, שאומרים ברכו רק כאשר יש אנשים שלא שמעו את הברכו. אבל אם אין אנשים שלא שמעו את הברכו, אז לא אומרים ברכו חוץ מפעם אחת. מתי זה? ביום שישי, ביום שישי בקבלת שבת. אז אנחנו גם כן בכל המנהגים כולם נוהגים שלהגיד ברכו לפני עלינו, וזאת אריזל מבוסס על מה שאריזל כותב, שיות שהנשמה היתרה נכנסת באדם בערב שבת, אז היות שהיא נכנסת בערב שבת, אז היות שהנשמה היתרה לא שמעת ברכו, כי היא נכנסה אחרי שאמרו ברכו, כשקיבלנו את השבת ביחולו, אז לכן אנחנו אומרים ברכו
אחד הסיבות שאנחנו ברכו ביום שישי גם חב"ד. בתפילה אנחנו בקטע של פסוקי דזמרה, אחרי שלמדנו הלו שמיים מן הלו את השם מן השמיים, הלו באומרים על כל מלאכיו ועל כל צבאיו, אז אנחנו באים ואומרים הללו שמש וירח, הלו כל כוכבי אור. אז מי זה השמש והירח? א', יש כאלה שפשוטו, הלו שמש וירח זה שמש וירח, והלו כל כוכבי אור זה חמישה כוכבי לכת אחרים, יש שבע כוכבי לכת מיוחדים, אז הלו שמש וירח זה הם היותר בולטים, והלו כל כוכבי אור. יש כאלה שמסבירים שהלו שמש וירח זה האבות והאימהות. מי שזוכר בחלום של יעקב, של יוסף, אז השמש זה יעקב והירח זה רחל, בוא נבוא אני ואמך. אז זה גם כאן כאלה שמסבירים את זה בצורה הזו. פה בנושא של גאולה ומשיח, לדבר קצת על גאולה כל יום, לחשוב על הגאולה כל יום, אז אנחנו הרי ביוד ג' תמוז, חג הגאולה, ושהסברנו שהגאולה היא להוסיף את א' בגולה, אז בשביל זה הקדוש ברוך הוא שלח את הדמור, קודם כמו שדיברנו אתמול, הקדוש ברוך הוא מהשם מצד יגבר, שלח את הדמור הקודם לארצות הברית, כדי שגם בארצות הברית יהיה נוכלי להוסיף את א' בתוך הגולה, כדי שתהיה גאולה. זה אחד הסיבות של העניין הזה, שנזכה באמת לגאולה מיד, שיהיה לנו כל טוב,